חברים, אני ג'ני מבלוג הכושר וואו יור בדי. היום יש לי חדשות מדהימות בשבילכם. כל מה שביקשתם ממני בשנה או שנתיים האחרונות הולך לקרות ולצאת לדרך. קבוצות הכושר של וואו יור בדי בשיתוף עם חברת אליט פיטנס הולכות לזנק בפארק הירקון כבר ב-17 לשישי, כבר בחודש הקרוב. אנחנו הולכים להתאמן ביחד, להתחתן ולעשות חיים מטורפים פה בפארק, באווירה פסטורלית, ואני מאוד מתרגשת וכבר מצפה לרגע הזה. אנחנו נתאמן במשך 3 חודשים רצופים על בסיס של פעמיים בשבוע. הקבוצה תכלול כמות אנשים מצומצמת, בין 8 ל-10 אנשים בסך הכל בכל קבוצה. מבחינת התזונה, שזה חלק בלתי נפרד וחשוב מההצלחה והתוצאות שלכם ושלנו כקבוצה, אנחנו הולכים להיפגש בקבוצה הסגורה בפייסבוק שאני אפתח ותהיה מיועדת אך ורק לחברי הקבוצה, ושם תוכלו לקבל את כל התשובות ואת כל המענה ואת כל התמיכה גם מבחינת התזונה שלכם. אז הולך להיות כיף, אני כבר מצפה בקוצר רוח לפגוש אתכם באימונים יחד איתי בקבוצה, לפגוש אתכם בפארק הירקון. מבחינת ההרשמה, ההרשמה היא כמובן מראש. מתחת לסרטון אתם תמצאו לינק, תיכנסו ודרכו תוכלו להירשם. אנחנו נחזור אליכם כמובן עם כל הפרטים מבחינת ההרשמה. אני מאוד מתרגשת לפגוש אתכם כבר בחודש הקרוב, לעוף אתכם לדרך ולהתאמן ולעשות חיים מטורפים. הקבוצות מזנקות ועולות לאוויר. וזהו חברים, אז שמחתי באמת לבשר לכם את החדשות המדהימות האלה, ונתראה באימונים. ביי ביי.